ההודעה של רשת הגלידות בן אנד ג'ריס שתפסיק למכור את מוצריה בהתנחלויות עדיין ממשיכה להכות גלים. אני לא אקנה לי בכל המשפחה שאני לא תיגע בגלידות האלה. פשוט חרם עליהם. היום בסופרים רבים מהצרכנים הודיעו שהם מפסיקים לצרוך את הגלידה האהובה. אני לא אקנה את המוצרים שלהם ואני חושבת שזה לא לעניין לאחרים. איזורי במדינת ישראל. מי שלא רוצה להיות איתנו, שלא יהיה איתנו פשוט. ואנחנו בעצם כולם. ישראלים רבים תיעדו את עצמם, זורקים לפח את הגלידה. אנחנו כמה שאוהבים את הגלידות שלכם. סיימנו את הרומן איתכם. לפח. מי שהגדילה לעשות היא שרת הכלכלה אורנה ברביבאי, שהעלתה את הסרטון הזה לרשתות החברתיות. לא המתוק שלכם ולא הגלידות שלכם ינהלו לנו את תהליך קבלת ההחלטות במדינה. תודה רבה לכם, בזה זה נגמר. זה מבאס מאוד לראות. לא מבינה למה צריך לפגוע במקור הפרנסה של המפעל שלנו פה בארץ. כמענה לצעד חד צדדי של ארגון אנטישמי שפוגע בלגיטימיות של מדינת ישראל, חשבתי שנכון להביע מחאה. מכאן יש הפרדה מאוד ברורה לאופן שבו כשרת הכלכלה והתעשייה אני אמשיך לתמוך במפעל הזה. בינתיים היום מדווח על עלייה של 20% במחירות. אך במפעל בקריית מלאכי האווירה היא של חוסר ודאות. כ-160 עובדים שרובם מרוויחים שכר מינימום, עכשיו הם חוששים שבעוד שנה וחצי כשיסתיים הזיכיון, המפעל ייסגר והם יישארו ללא עבודה. אני כבר מנסה את הילדים שלי, משפחה שלי. כמה ילדים יש לך? 6 ילדים. אם המפעל כאן ייסגר, מה תעשי? תשמע, אלוהים לא יודע, מה אני עושה? אני לא יודע, תמיד אני לא יודע. אבל אני מקווה, יהיה בסדר. לא ייסגר המפעל. צריך להדגיש, חברת יוניליבר העולמית בעלת המותג היא שהחליטה על הצעד. עכשיו נשאלת השאלה האם מדובר בסערה בחוס גלידה או בתחילת עידן חדש של חברות ענק נוספות שיחרימו את ישראל.